קראתי 9 ספרים באפריל, ואלו הדירוגים שלי בכן, לא ואולי. The X-Vows, חד משמעית כן, אני פשוט אוהבת את הכתיבה של הסופרת הזאת. זה הספר השני שאני קוראת שלה, והיא פשוט מצליחה לרגש אותי כל פעם מחדש. קרידנס, אולי, רק אם אתם אוהבות את הז'אנר, אם לא בטוחה שהייתי נכנסת לזה. הספר השני בסדרה של רבל בלו רנץ', לא נראה לי, מיותר. First Time Caller, זה היה הספר בוקלאפ של חודש מרץ, הוא היה חמודי, אז הייתי אומרת, כן? maybe. הוא מהמם וממש אהבתי את הקונספט, פשוט הוא היה קצת ארוך מדי, בלי סיבה. Listen for the Lie, חד משמעית כן, נהניתי ממנו ברמות, אין לך שזה טוויסט מטורף, אבל הוא כיפי ברמות והאודיו שלו מצוין. והספר השלישי בסדרה של רבל בלו רנץ', אפשר, אבל לא הייתי קוראת את כל הסדרה בשבילו. Down the Drain, חד משמעית כן, זה אחד הממוארס הכי טובים שקראתי. פשוט הייתי בשוק כל פעם מחדש, יש לה סיפור חיים מטורף. Powerless ו-Powerful, קראתי אותם במקביל, זה הספר פנטזיה הראשון שלי, ואני חד משמעית ממליצה על שניהם, ותקראו אותם ביחד. ואם בא לכם עוד המלצות לספרים באנגלית, תקו.